לקראת חגיגות ה-75 שנה לבית ספר הימים מבואות ים, אני יוצא למסע אישי ומרגש בזמן, מפגש עם 5 חברים יקרים שצמחו יחד על ספסל הלימודים ויצאו כל אחד בדרכו אל הים ואל החיים. כולנו התחנכנו לאהבת הים, למשמעת, לאחריות ולרעות. ערכים שליוו אותנו גם בהמשך הדרך. בשירותנו בחיל הים, במלחמת יום הכיפורים ובקריירות הימיות והאישיות שבנינו לעצמנו. במפגשים הללו ננסה לחזור אל אותם ימים, להיזכר, לשתף, לספר את הסיפורים שמרכיבים יחד פסיפס של דור של יורדי ים, לוחמים ואנשים, שהים היה ועודנו חלק בלתי נפרד מחייהם. זהו סיפורם, וזה גם סיפורה של מבואות ים. אני שמח להמשיך את סדרת המפגשים שלנו לקראת חגיגות ה-75 שנים לבית ספר הימים מבואות ים, והפעם עם חבר יקר ובן כיתה, אריה נול. אהלן אריה, מה שלומך? שלום, צהריים טובים, שלומי טוב. יפה. עם סיום הלימודים, אריה לא חיכה, ויחד עם חברו, חיים ניסמיאן, יצאו ליישם הלכה למעשה בעצם את מה שלמדו. הים והדייג. השניים הרחיקו עד דרום אפריקה, שם עבדו על אוניות דייג ישראליות בשם מסגד. חוויה ייחודית של עשייה, הרפתקה ועבודה קשה. לאחר כ8 חודשי עבודה חזרו ארצה, התגייסו לחיל הים, נתנו חלק במלחמת יום הכיפורים. מעבר לכל הדרך המרשימה, יש כאן גם סיפור של חברות אמיתית שנשמרה לאורך השנים, עד עצם היום הזה. אריה, וואלה, איזה כיף זה לפגוש אותך שוב ולשמוע בעצם את הסיפור שלך, אז אתה יודע מה? בוא נתחיל. מגיע נער, איפה גרתם? בנתניה? נתניה. כן, מגיע נער בן 14 לבית הספר הימי בבואות ים. הלם תרבות. אז בוא תספר לי, אתה יודע מה? את הערב הראשון, את היום הראשון, את השבוע הראשון, את החודש הראשון. איך היה? אתה זוכר? האמת שאת הימים הראשונים אתה לא זוכר? זוכר במעורפל, כן. אבל זו הייתה חוויה יוצאת דופן, כי נפגשנו מקטע שאתה גדל בבית עם זוג הורים ואח, ואתה נכנס לפנימייה עם ישראלים מכל קצוות הארץ, מכל הקשת של ישראל הצעירה של 1968, וזה היה די מרגש לגדול. אבל זה לא היה שוק תרבותי בשבילך, כן? לא. למרות שגם אתה וגם אני שנו בוזבוזים, כן? אבל לא. ואתה פוגש פסיפס רחב מאוד של חברים. המושג שוק תרבותי הוא מוגזם, אבל המפגש עם כל כך הרבה חבר'ה צעירים בגילך, שבאים ממקומות שונים בארץ, פעם את השאז, או ירוחם, מקומות שבקושי שמעת עליהם כשגדלת. כנער, כן. כנער, כן. זה היה מפגש מהמם, ובמשך 3 שנים שהיינו במסגרת הזו, התגבשנו מאוד, זה לגדול עם אחים, יותר בפנימיה מאשר בבית. נכון. וזה היה מאוד מגבש ומרגש, המושג הזה, לכיתה שלנו קראו א'5, מלווה אותנו עד היום בפגישות שלנו, במפגשים שלנו, אני שמח שזכיתי לחוויה הזו, כי זה מעצב חיים. 3 שנים האלה בפנימייה, על חוף הים במכמורת בבית ספר, לקום כל בוקר, לראות את הים, להריח אותו, בשבתות לטייל, ובשיעורי הימאות שלנו, שהכניסו לנו את אהבת הים והמולדת, זה פשוט חוויה מרגשת שאני סוחב אותה עד עצם היום הזה. עד עצם היום. תשמע, כל אחד בבית הספר, אתה יודע, היו חבר'ה שלנו אתה יודע, היה להם ראש ללימודים, והיו כאלה שרצו גם את הים. ועד כמה שאני זוכר אותך, אתה תספר. אני חושב, הים משך אותך, הים, הדייג. תשמע, כל אחד, אתה יודע, בבית הספר, או לא כל אחד, היו חברים שהלימודים היו בראש מעייניהם, והם הקדישו הרבה מאוד זמן ללימודים, אבל היו גם חברים אחרים, אתה יודע, שהים משך אותם, הסירות, הדייג, ההפלגות. מה אותך משך? זה עניין של אופי. וגם בתקופה שלי לא היה רטלין, אז לי היה אופי די הרפתקני, והייתי פעיל, והלימודים פחות עניינו אותי, בגלל שהיה לי קוצי בתחת, כמו להרבה אחרים. כן.
ומגיל צעיר נמשכתי לים. ומצאת את המקום שלך. כן, ואז במגמות שהיו בבית ספר הייתה מגמת דייג. כן. ואז זה משך אותי, גם הטיפוסים האלה, גלאובר וצביקה היה שם, כן, כן, היו אגדות כאילו בחייהם, כן. והמסגרת הזו של לצאת בלילה ולפרוס רשתות ולעשות לוקסים, כן. והיה מקרה אחד חריג שאני הייתי בסירה, והיה ערפל כבד מאוד עד השעה 12-1 בצהריים, ואנחנו מ-8 בלילה אנחנו בסירות, כן. ולא מצאו אותנו. לקראת 5 בבוקר באה ספינת האם לאסוף את הסירות של הלוקסים, שעושות אור ותופסות את הסרדינים. אז אני זוכר שדפקתי על הבלון של הגז. לעשות רעש כדי שישמעו. לעשות רעש כפי שלימדו אותנו, ואז מצאו אותנו, ואספו אותנו, והייתה חוויה יוצאת דופן. כן, והקטע תשמע, כן. הקטע הזה של לצאת לדוג, וזה במקום לימודים, אבל זה היה גם כן חוויה שאני סוחב אותה בהנאה גדולה. עד היום אני נזכר בזה לפעמים, וזה עושה לי הרבה תענוג. איך נולד הסיפור של דייג מרחקים, אתה וחיים, ולרדת שני ילדים, בני 17, פתאום לדרום אפריקה, מה, איך? אז היה לנו מדריך בשם, איך קראו לו, זה עם השרירים בבטן? לא את אדגי. את אדגי. כן, את אדגי, אולי המדריך שלנו ישירות, אבל הוא היה... הוא היה מדריך של ימאות שלנו. כן, של ימאות. והוא היה בדייג מרחקים בהיסטוריה שלו, והוא סיפר סיפורים וזה, ואני מאוד התרשמתי ממנו. השפיע עליך. זה השפיע עליי, כן. ואז אמרתי, אני חייב להרפתקאות האלה, לסיפורים האלה, ומשם התגבש לי הצורך הזה לצאת לכיוון. שכנעתי את חיים ניסימיאן שיבוא איתי, ואחרי 3 שנים... זה היה קל אגב? כאילו ככה פתאום לשכנע חבר שיבוא איתך לדרום אפריקה וזה... זה היה תהליך. אוקיי. כן, אבל הוא השתכנע מהר והלכנו לכיוון, והייתה חוויה מדהימה, אין מה אתה אומר? כן, מילדים בני 16-17, פתאום להיות באוניות ענקיות באוקיינוס האטלנטי, הקר והסוער. לעבוד, ולעבוד סביב השעון. זה מפעל, האוניות האלה זה מפעל. בחרושת, ממש. עובדים 8-4, כל היום, כל הלילה, 24/7, חודשים שלמים. אתה חושב אחרי 3 שנים בבית הספר, וכמעט שנה לעבוד בדייג מרחקים, זה מעצב אותך, אתה עובד שם עם חבר'ה מבוגרים, אני מתאר לכם שאולי היו עוד איזה כמה קדטים מבתי ספר אחרים, אם היו, אבל זאת לא עבודה קלה, זה להיות כמה חודשים בים, אני חושב, נכון? לא, להיות כמה חודשים בים, כמעט חודשיים. חודשיים, עד שאתה חוזר לחוף לפרוק את כל מה שאתה פורק. אז הייתי על 2 אוניות, האסגד 2 והאסגד 3. כן. ובאונייה הראשונה עבדנו חודש ימים רצוף, באונייה השנייה עבדנו חודשיים, זאת אומרת היינו יוצאים לים לחודשיים שלמים. מה אתה אומר? כן, ומביאים אלפי טונות של דגים, וגם תפסנו פצצת גז חרדל, אני חושב שאני היחידי שעבר... כלומר, הרשת גרפה. הרשת תפסה, כן, פצצת גז חרדל, שהאמריקאים כנראה זרקו מצבור שלם של פצצות, והיא נסחפה. מה אתה אומר? הייתה לנו ברשת, והיה לנו בלגן שלם של גז חרדל באונייה, הרבה מאוד נפצעו. אז גם זו חוויה. גם זו חוויה, בהחלט, כן. וסערות, וצרות, והמנוע פתאום נחבא, ולך תתקן. אבל זה הופך אותך לגבר, כשאתה עוד צעיר בעצם, אבל זה גם מחשל אותך, לקראת זה שאתה מתגייס לצבא, ותכף אחרי כמעט פחות משנה, מלחמה. כן. איפה תופסת אותך המלחמה? מלחמת יום כיפור, אני הייתי חייל בשייטת 13, באיש החזקה, בסירות גומי. צוות סיוע. ולשמחתי גם, איך שהתחילה המלחמה, ירדו כוחות של השייטת לסיני, כל מיני משימות, ואני הצטרפתי לצוות כזה, ועשינו סיור באבו רודס, רסודה, איפה שהיו לוחמי קומנדו של המצרים, כן. כביכול שלחו אותנו, שאנחנו נתאר את הדרך, ותפסנו כמה, ולקחנו כמה שבויים מהקומנדו המצרי, כן? וואלה. כן, ובסופו של התהליך של הסיבוב שלנו בסיני, אני ועוד 5 חבר'ה, הקמנו בסיס בשם סנונית,
בשארם א-שייח, מול בסיס חיל אוויר, או חיל אוויר, חיל הים, כן. במפרץ עצמו, וזו הייתה תקופה בין היותר מאושרות בחיי, לקום כל בוקר, לפתוח את הדלת של האוהל ולהיות בים, זו הייתה ממש חוויה מתקנת. תגיד, אם אני חוזר חזרה לבית הספר, לאותו נער שמגיע בגיל 14 אל בית הספר, וכאילו ילד טוב ירושלים, כן, ילד טוב ירושלים שמגיע מנתניה, ואם אתה מסתכל בעצם על אותם 3 שנים שלך בבית הספר, ואתה אומר, וואו, הייתי בדייג מרחקים, זה היה לי קשה, עברתי מלחמה ב-73, ואם אתה מנסה רגע לחשוב, כאילו מתוך כל מה שעברת, איפה באמת הדברים המהותיים שבית הספר העניק לך, שאולי היה לך גם יותר קל אחר כך בחיים לבוא ולהגיד, כן, שם זו הייתה התחלה, אבל שם קיבלתי בעצם את הבסיס לחיים שלי. תראה, עצם זה שאתה יוצא ילד בן 13 וחצי, 14, מהבית. יוצא מהבית, ומגיע לפנימיה שהייתה חצי צבאית, והיו לנו מדים, והיה לנו נעליים צבאיות, כן. ודרגות על הכתף. ומסדרי בוקר. כן, ומסדרי בוקר, והנפת הדגל, וכל המסגרת החצי צבאית הזו, והתוספת של הים, זה מעצב חיים. זה עיצב אותנו, ואני גאה להיות חלק מההיסטוריה הזו של מבואות ים, שאני מודה להם, אז הייתה ציונות. גם המורים, כולם היו בשליחות. לולה למשל, אתה זוכר את לולה? בטח, כן. זה ניצולת שואה, שעצם השהייה שלה בקרבתנו, השפיעה עלינו, נרצה או לא נרצה, וכל המדריכים, יסטרוב, וכל הדמויות האלה, המורים, נכון, השפיעו עלינו. ומהימאות, נכון. היינו צעירים, אנחנו כאילו קרקע סופגת, כל מה שאמרו לנו, הכל נכנס, וברוך השם, הגענו עד הלום, אנחנו בני 70, 71, ותשאל את כל אלה שהיו איתי במחזור שלי, בכיתה שלי, כולם יגידו לך אותו דבר. אז אתה יודע מה, בקטע הזה, אני דווקא אותך רוצה לשאול, כי אני יודע, כן? אבל אני רוצה לשמוע את זה ממך, שבעצם אותה כיתה, אותה א' 5 מיתולוגית, היסטורית. כן? בעצם עד היום, שזה בערך 57 שנים מאז שהגענו לבית הספר, עד היום גרעין מאוד מאוד נכבד. חברים בלב ובנפש. כולם יחד, איך? חברים בלב ובנפש. איך, מה? לא יודע להסביר את זה. זה כנראה הים ומבואות ים, החיבור הזה ביחד, בהיסטוריה גם בחיל הים וגם אחר כך. אי אפשר לטשטש את זה. אי אפשר לשכוח את זה. כלומר, אתה חי את זה. יש מפגשים, מפליגים, כאילו, מה עושים החברים האלה ביחד, או שהם מחפשים כל הזמן סיבות כדי להיפגש? מחפשים סיבות להיפגש, ארוחת צהריים ביום שישי, שבת, אנחנו נפגשים, אני וקפילוטו ואדרי וכל מי שבסביבה הקרובה שלנו. או על היאכטה אצל שלמה. או על היאכטה אצל שלמה הסבן. כן. ואנחנו כל שנה יוצאים להפלגה ביוון וכאלה, ושומרים על הקשר החם והטוב, שהוא דבר שאי אפר שהכל בעצם התחיל שמה, ב-1968, במבואות ים. 14, גיל 14, אז זה מעצב חיים שאתה גדל לסגנון הזה שאנחנו גדלנו. אריה, מה אני אגיד לך? אני רוצה להגיד לך קודם כל, בן, תודה רבה על השיחה הנפלאה הזו, הסיפור שלך ושלך עם ההרפתקה בדרום אפריקה, על אוניות הדייג, ועד בעצם השירות בחיל הים, במלחמת יום הכיפורים, הוא סיפור של יוזמה, אומץ וחברות אמיתית, שנשמרה לאורך השנים. היה כיף גדול לשוחח ולהיזכר איתך, ונתראה כמובן בחגיגות ה-75 למבואות ים. אוהב אותך, לבוביץ'. גם אני אותך. תודה רבה, אריה. תודה.